אנחנו, עכשיו אנחנו עוברים בוא נשמע קטע מהסרטון ונדבר על הדבר של עצמו. לפני שהמחבל הבא דוקר אותך, הוא כבר יודע שאיש המנוחי, שתול של הולנד, ידאג להגן עליו מפני חקירה של השבא. המחבל גם יודע שאבנר גבריהו, שתול של גרמניה, יקרא לחייל שינסה לסכל את הפיגוע פושע מלחמה. הוא גם יודע שסיגי בן ארי, שתולה של ממשלת נורווגיה, תגן עליו בבית המשפט. לפני שהמחבל הבא דוקר אותך, הוא כבר יודע שחגי אלעד, שתול של האיחוד האירופי, יקרא לישראל פושעת מלחמה. חגי, ישי, אבנר וסיגי הם ישראלים. הם גרים כאן איתנו, והם שתולים. כשאנחנו נלחמים בטרור... כן, צריך לומר, אני שוב, ודיברנו על זה קודם, על עניין של חופש ביטוי, מול, וזה סרטון מאוד אפקטיבי, מאוד מאוד חריף, על באמת מגרדת את השוליים. שם נאמר שלום לשניים, אלון שוורצר, ראש תחום מדיניות, אם תרצו. שלום אלון, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. ושלום ליריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו, שלא מופיע בסרט, ואני תוהה, יריב, אם נעלבת. אני לא נלבתי, אני יופעתי כבר במספיק סרטונים. לא ספרו, נראה לי קיבלת הכשר מהם תרצו, אתה צריך כאילו ללכת לטבול במקווה באוקראינה או משהו בקרח. תקשיב, אבל לפני שאנחנו ממשיכים, אני רק רוצה לומר שתבינו, אנחנו פנינו לכל אחד מהאנשים הללו, כולל חגי אלעד שהסכים להתראיין בגלי צה"ל, אבל לא מסכים להתראיין אצלנו. בסדר, אני מקבל את זה, אני חושב שזה טיפשי, כי זה לדבר כאילו בדיוק לאנשים שאתה רוצה אולי גם לשכנע אותם, אבל טוב, אני מקבל את זה. יריב אופנהיימר, ופה שוב קשה לי, זה כמו זה, יש לי בעיה, דיסוננס בין החיבה האישית לתיאוב האידיאולוגי. זה הדדי, ואני גם סובל מהעניין הזה. כן, אבל הנה עכשיו, זה נרח מדי. אני אתן לך, אתה יודע מה, אני אתן לך לתקוף את שוורצר והוא יענה לך, אתה תגיד למה. אני אבל רוצה לתקוף אותך, אני לא רוצה לתקוף אותו. יאללה, תקופתי. אני חושב שאתה נתת פה ביקורת מסעדות לסרטון הזה שהוא חריף מדי. הסרטון הזה לא צריך לעלות וצריך לרדת, ואתם צריכים לדרוש את זה שהוא ירד. הסרטון שעובר את הגבול, הוא לא מגרד את הגבול. ואם היה סרטון כזה מחר על החברים שלך, עיתונאים שמאלנים, הייתם צועקים ולא הייתם מוכנים גם לפרסם הודעות בעיתונים כאלה. אבל כשמדובר בשמאלנים, אתם מרשים לעצמכם. הטענה שלי לא לאם תרצו, הם באמת הוכיחו שהם אנשים לא ראויים אפילו לא לעימות איתם. הטענה שלי אליך, אתה איש ימין הגון, תגיד להם חברים, תעיפו את התואבה הזאת. אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים, זאת הסתה לאלימות, זאת הסתה לרצח. אז בואי נותן לי, אני מקשיב, אני מודה שלמרות שאני מלווה את תנועת אם תרצו באמת כמעט מראשיתה, קשה לי עם הסרטון הזה, אבל גם קשה לי, יריב, ותכף אני אגיד גם לך, זה חלק מהוויכוח, קשה לי גם עם דברים שעושים חלק מהפעילים הללו, אבל אני, הנה, הפנית, אלון, תשמע, זה באמת, אתה לא מפחד שמישהו יראה את הסרטון הזה ועשוי, ולו בגלל שיש פה שמות אמיתיים ופרצופים שמישהו עלול לפגוע בהם? הסרטון, עוד פעם בוקר טוב. בוקר טוב. אפילו לא חושף חלק מהפעילויות של הארגונים האלה נגד חיילי צה"ל ונגד מדינת ישראל. כן, הוא היה כולה דקה שלקחנו בהם ארגונים, ולקחנו בהם את הראשי ארגונים, כן? לא לקחנו אנשים זוטרים, אנשים שבחרו לעסוק בפעילות ציבורית, וחשפנו את הפעילות שלהם לציבור. עכשיו, מה שיריב והחברים שלו מנסים לעשות זה בדיוק מה שדיברתם במהלך התוכנית. כן, לכולם, להם מותר להטיל ספק, לקרוא שנים לחיילי צה"ל פושעי מלחמה, לקרוא למדינת ישראל פושעת מלחמה, להם מותר הכל. בהתנתקות לא אנחנו קראנו לחיילים נאצים. בהתנתקות לא אנחנו קראנו לחיילים נאצים. יריב, אני אתן לך לעבוד. אני יריב, בוא נאפשר. יריב, בשם הפלורליזם נתתי לך לדבר. יריב, עם כל הכבוד לכעס, אני לא מסכים שאתה, כאילו, אתה יודע, יש פה, אתם אמרתם שזה צבא נאצי. לא אמר שצבא נאצי, אתה אמר שצבא נאצי. אם תרצו אמרו צבא נאצי, אני אמרתי שצבא נאצי. אולי זה קיימת, חבר'ה. כולל גם הארגונים שמדברים, הם לא אומרים שחיילי צה"ל פה שנלחמה. הנה, אני נותן לך הטקסט של ישי בנוחין. בלבנון ובעזה חיילי צה"ל לוקחים חלק בפשעי מלחמה. אנחנו קוראים לחיילי צה"ל מפה, אל תיקחו חלק בפשעי מלחמה. אתה היית במלחמת לבנון, חיילי צה"ל עשו פשעי מלחמה?
אני לא מסכים. בצופרת יצוקה היה בפשעי מלחמה. איזה עוד צבא עושה הקש בגג? אל תראה, יש פה שאלות קשות. קודם כל, הטענה שלו לא על הצבא. הטענה שלו בסוף היא על הממשלה ועל המדיניות של הממשלה. אבל אני אומר לך שגם אם הביקורת הזאת, נניח, ויש לה מקום, אני מתנגד אליה, אבל נניח יש לה מקום, להפוך אותו לטרוריסט, אולי נראה את נשיאי מדינת ישראל שנתנו חנינה לטרוריסטים יהודים ונכתוב שכל טרוריסט יהודי יודע שהוא יקבל חנינה מהנשיא הבא, וזה כנראה לא מהנשיא הזה. אולי אנחנו נשים תמונות שלכם, של כולכם, שאתם מעודדים טרור. חבר'ה, אפשר לנהל שיח בלי לעודד רצח ובלי לחצות קווים, בעיניי צריכים להיות מוכחים. אופנהיימר, אני נותן לך במה פה ברדיו של מתיישבים, כי אני חושב שהנושא הזה ראוי לדיון. אבל תאפשר, לא, רגע, לא, אבל באמת, אתה יודע, אני גם הרבה פעמים לא יכול לסבול את אנשי שוברים שתיקה, אבל אני מקשיב להם. תן לאלון לדבר, ואחר כך תגיב, יאללה, תודה. בשם הפלורליזם, יריב, תן לי דקה להשלים ציון. כי מה שאתה עושה מוכיח את הטענה שלי, שלכם מותר לקרוא לחיילי צה"ל עשור פושעי מלחמה, ומותר אתם מכנים את מדינת ישראל מדינת אפרטהייד, זה מותר. ברגע שאנחנו חושפים את הפעילות של הארגונים האלה, זה אסור. אז באמת, אבל אלון, התחושה הייתה שאתם לוקחים ממש מטרה ומסמנים, רק צריך לשלוח לפרצוף הזה חץ. זאת אומרת, הייתה פה תחושה מאוד פרטיקולרית שאני כימנית מושבעת, גם חשתי על איזשהו חוסר מחוץ, כאילו באמת יש פה הסתה פרטיקולרית נגד אנשים מאוד מסוימים. אז אני אחזור על זה, כולם מוזמנים לצפות בפרטון ולהבין שזה רק דקה, שלקחנו ארגונים עם עובדות ואנשים שמנהלים את הארגונים, ושוב פעם, הרי לקרי ציטוט אחד שלא הכנסנו, ויש עוד אלפי ציטוטים של אותם אנשים שפועלים לצערים בכסף של מדינות זרות, וגם זה חשוב להבין. אבל זה לא רק שאתה מלחק, הם פועלים... מספיק, שקרני, מספיק. אבל יש לי, אתה יודע מה, יריב. בשם הפלורליזם. זה דף מסרים. כמה ממשלת נורבגיה משלמת לך? תגיד את זה לציבור, שהציבור יפרוד. מי נימן את הפרישון הזה? לא, אחרי הפלורליזם הזה, שאתה לא נותן לדבר, אני גם לא אשאל לך. בשם הפלורליזם, תן לבן אדם להשלים ציון. בשם הפלורליזם. וממשלת נורבגיה מעבירה לך מיליוני שקלים ללחלב על ירושלים, התיישבות בירושלים. אני אתבע אותך, אל תדאג, תיזהר ממני. דווקא אתה. צריך להילחם בשביל המחנה הציוני. אל תאיים. אל תאיים. מי מן? יהודים טובים. יהודים אוהבי ישראל. יריב, מי מן את הסרטון? תשאלו את השאלה. יריב, אתה יורד. יריב, אתה כל כך כועס. יריב, אתה כועס כמו איש ימין שלא נותן לו לדבר. אז תן לי שאת השאלות. אבל אתה לא נותן, אתה לא... משהו מעניין. שנייה. משהו מעניין שקודם. יריב, אתה לא נותן. אתה לא נותן לי לשאול שאלות ואז אתה צועק עליי. אני נותן לך לדבר, אז אתה אומר לי למה אתה לא שואל שאלות. שלא תגיד לי, אתה בזה, הנה. דף המסרים הזה אני כבר שומע 48 שעות. בסדר, אבל אנחנו, אתה יודע, עם כולם אני מתחיל בפורפליי ולא ישר, אתה יודע. מה לעשות? יש עדינות. לך על זה. שוורצר, אלון, תגיד לי באמת, תראה, אין בכלל ספק שזה אחד הסרטים הבוטים ביותר שנעשו. הוא אומר לך את זה, ואתה יודע את עמדתי לגבי תנועת אם תרצו, ואני אוהב אתכם ומקבל אתכם. ואני גם לא מתייפייף פה. אני שואל, אחד, אם זה עבר אגב ייעוץ משפטי לגבי הדבר הזה, מה אמרו לכם? שתיים, באמת, מי, אתה יודע, אתם טוענים שהם ממומנים על ידי ארגונים, וזה נכון, על ידי מדינות אירופה, גם חלקם ממומנים גם דרך הרשות הפלסטינית. אני לא מדבר על יריב, אני מדבר על התנועות האחרות. מי מימן את העסק הזה, את הקמפיין הזה, אצלכם? שוב, הקמפיין הזה, ושוב פעם, הסוגיה של... המימון של אם תרצו, המימון הפרטי של שלום עכשיו, הוא לא סוגיה. אנחנו חושבים שמימון פרטי הוא לגיטימי גם של קרנות פרטיות. הבעיה היא מימון ממשלתי. מי מימן? אתה בעד שקיפות, מי מימן? תגיד, מי מימן? אבל שאלתי, אתה רואה, אני שואל, תגיד אתה מי מימן. נו, אז תגיד, אם אתה יודע, מי מימן? אין לי בעיה. נו, מי מימן? אז אני אשמח לענות, חבר'ה. אני אשמח לענות אם יריב בשם הפלורליזם, ייתן לדבר. יאללה, קדימה, תענה. חמוד, אני... בשם ממשלת נורווגיה, אתה שואל שם שאלה. חשי, יריב, לדעתי הם עשו לך רק טוב אם תרצו, איך אתם, אתה יודע, כאילו, הם הוציאו ממך אריה. אני רוצה לדעת מי מימן. אז רגע, מי ש... אוקיי,
חברים, הכל גלוי וחשוף לציבור. מי שמממן את תנועת אם תרצו, ושלום עכשיו חשפו את זה. אבל למה? יהודים תורמים מהארץ. למה אתה... יהודים תורמים מהארץ. מה יהיה, אלון? אני לא אגיד שם של תורם, תורמים לאם תרצו, אלפי תורמים ישראלים. אבל למה שקר? למה שקר, יריב? איפה שקר? הנה, אני קורא מדוח של שלום עכשיו. מי שתרם לאם תרצו, ובין השאר, הסוכנות היהודית, אוי, הסוכנות היהודית, הביאו כספים לאם תרצו, מי שתרם לאם תרצו, פורום המזרח התיכון, תרמו לאם תרצו 138,000 שקל, מי שתרם לאם תרצו, זה מיכאל גרוס. מי שתרם להם מי שמממנת אם תרצו, אחד, זה ארגונים מחוץ לארץ, שאנחנו לא יודעים אם מממן אותם כי הם מסתירים את זה, אבל זה אותם ארגונים אתה לא עושה הבחנה בין מדינה לבין ארגון פרטי או בן אדם פרטי? אני ועוד איך עושה. תרומה ממדינה עוד יותר טובה. מכיוון שיש לה יחסים בגלויה. נורווגיה הייתה חיה בשלום. אם ישראל הייתה מממנת ארגונים שבאים לשנות את המדיניות הפנימית שלה? מדינת ישראל מממנת ארגונים ימניים. אם היא מממנת בין היתר גם את אם תרצו, קיבלו 20,000 שקל על איזה פרט. מדינת ישראל זה דוגמה לא טובה, יריב. אנחנו מדברים על נורווגיה, השדול פה, זה דוגמה לא טובה. למה דוגמה לא טובה? מכיוון שאנחנו מדברים על מדינה אחת שבאה לשנות מדינה אחרת, מדינה עם ארגונים פנימיים שלה זה משהו אחר לגמרי. תביא מכתב לממשלת נורווגיה, אני כאזרח ישראלי מותר לי לקבל מימון, ותאמיני לי שמיליונר, אבל נורווגיה יש יחסים דיפלומטיים עם ישראל, מיליונר שיש לו פה אינטרסים כלכליים. תגיד, אבל יריב, אתה יריב, שאלה, עובדה שאתה יריב, אני רוצה לשאול אותך שאלה, יש שאלה שמפרידה בינך לבין, נגיד, אל שוברים שתיקה. ההבדל הוא כזה, אתה פועל בתוך מדינת ישראל. נכון שמדי פעם אתם מוצאים, כאילו, שמגיע לפה סגן נשיא ארצות הברית, אתם מוצאים איזו ידיעה כדי לחרבש לראש הממשלה את הביקור. אגב, לפעמים גם בשביל לעורר שיח בציבור. לא משנה, בסדר, יריב. לכם מותר לעורר שיח, נכון, יריב? לאנשים אחרים. רגע, אבל אני אומר שאתה... טרוריסט, יריב, אבל עובדה, יריב, אתה גם לא שקרן, אתה לא שקרן אותו. לא, אתה גם קראת לו שקרן, די, אל תהיו כאילו, אתם ככה שקרן. הוא משקר, הוא אומר לך שהכל גלוי, ואתה נכנס לדוח שלו, אתה רואה שחפש. חברים, אין לי גרון, אני רק רוצה לשאול אותך, יריב, אבל עובדה שאתה לא משחק בחול, זאת אומרת, אתה לא, עד כמה שידוע לי, אולי תפתיע אותי, אתה לא נוסע ונותן הרצאות, נגיד באירלנד, שלמחרת, בהפגנה ברחוב, אומרים, הנה, אפילו שאומרים שתיקה, אמרו שרוצחים ילדים פלסטינים, או כמו שאבנר גבריהו עומד בסיור עם אירופאים ומספר להם איך בחברון יורים במכונות עירייה. וואלה, יריב, אתה יודע את זה, כי אתה מגיע לחברון. לא יורים בחברון במכונות עירייה. אין דבר כזה. לא עומדים ברדיוס ומפעילים מכך או מקלב. אז עכשיו, למה אתה לא נוסע לחוץ לארץ לעשות את ההרצאות האלה ולגייס שם כספים? סתם, שאלה, כשמאלן, אם זה בסדר, למה אתה לא עושה את זה? קודם כל, אני רואה את מרכז הפעילות שלי במדינת ישראל בחברה הישראלית. אתה מתחמק. שנייה, לא, אני אומר לך את האמת. אני מעדיף להתראיין אצלך ולא להתראיין באלג'זיר, אני מעדיף להתראיין בגלי ישראל. ברדיו שאני מתנגד לקצת כמה טוב מבחינה אידיאולוגית, אני מעדיף להתראיין אצלך, כי החברה הישראלית מעניינת אותי הרבה יותר מהעולם, זה הסיבה שאני בפוליטיקה. אז למה שוברים שתיקה משחקים בחול? תסביר לי. יש גם, אני איתך, אני אומר בגלוי לב, יש גם שחקנים שמשחקים קצת אחרת, חלקם חושבים שלחץ מחול יעזור. חלקם חושבים שמה ש... רגע,
הכל לגיטימי, כן. כן, לגיטימי בעיניי. יכול להיות שאני לא אעשה את זה, אבל זה לגיטימי. אני חושב שמדינת ישראל צריכה להתמודד עם מתנחלים. בשקט, נו, באמת. רגע, תכף אני תחלון. אני עונה שנייה רציני, לא כלל, אתה תקשיב. מדינת ישראל יכולה להרשות למתנחלים לנסוע לחוץ לארץ ולדבר נגדה, ולצאת נגד ההתנתקות, ונגד אוסלו, ולהסביר שראש הממשלה טועה ופושע ומה לא, להגיד הכל. וגם השמאלנים יכולים. אני חושב שזה לא אפקטיבי, אני גם לא חושב שזה לא תואם את עולם את ה-DNA שלי. אני ישראלי, אני אוהב את המחימרים. אני חושב שאתה עושה להם הנחה, אני חושב שאתה לא עושה את זה, אני אומר את זה לזכותך, כי אתה חושב שאת הכביסה מחפשים ואת התיקון עושים בבית, ולא הולכים בשביל כאילו לקבל כמה מחיאות כפיים וכמה שקלים בחול. לא מעניין אותי לקבל את המחיאות כפיים, כי אני חושב שאני רוצה לשנות, ואני רוצה לשנות בתוך החברה. אבל אני אומר לך, מפה ועד ללכת ולהציג את האנשים האלה כבוגדים, המרחק הוא מרחק רב. אגב, אז תגיד לי, אבל אני שמעתי את שמולי, והוא חבר כנסת במפלגה שאתה מבקש, אתה יודע, התמודדת בה, אומר, קורא להם חלאות, ארגון נאלח לשוברים שתיקה. לא, לא. שמולי גם חבר שלי, ואני חבר טוב אישי שלי, ואני מעריך אותו מאוד, ואני חושב שגם אם הוא צודק וגם אם לא, אני אפילו לא נכנס לזה, באווירה הנוכחית, שבה מי ששובר שתיקה ופותח את הפה הופך להיות בוגד, מציגה אותי יותר אווירת הפשיזם שיש ברחוב, אני לא משתמש הרבה במילה הזאת, מאשר זה שעוד נותרו כמה שמאלנים שיש להם אומץ לפתוח את הפה. Okay. ואני חושב שבעניין הזה, כרגע צריך להיאבק ברוח הרעה שבאמת עלולה גם להביא לקורבנות. אלון, אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום. תראה, ואני אמר, יריב אומר שזה חצה את קו חופש הביטוי, אני חושב שזה מגרד את קו חופש הביטוי, אבל אני שאתך, נניח הייתם עושים את זה אותו דבר, מישהו כותב פה, אבל במקום שחור רקע ורוד ואת השיר אימג'ן ולעשות את זה עם קצת יותר הומור, ולא במובן, כי אתם חייבים להבין הנראות של הדבר הזה היא אלימה מאוד. אנחנו נלחמים בטרור, אני שואל אותו, אלון, הלו, יריב, תן לנו לענות. אולי זה הטעות, אולי כאילו, אתה יודע, אולי לעשות את זה, או ש... כי אתה יודע, יש פה אחריות במה שעשיתם. תראה, אף אחד מאיתנו לא מבקר קולנוע ולא מבקר סרטים. עם ישראל, מי שרואה את טוקבקים ושיתופים, התחבר לרעיון, משפחות שכולות כתבו מכתב שגם הם... מצרות על פייס. יש משפחות שכולות גם בשמאל, חצוף, אתה לוקח... לא, לא, אתה לא, אתה לא, אתה לא, יריב, יריב, אתה לא מדבר, יריב. משפחות השכולות. יריב, תן לי לדבר. בשם החופש ביטוי, יריב. אפשר להצים? טוב, זה אפשר, יריב, יריב, אתה, יריב, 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 אני קורא אותך לסדר. תרגע, תגשם. אני רק מבקש לסיים את הדיון. משפחות שכולות. טוב, מותר לא להגיד את זה כמו זה. אגב, יריב, אתה יודע כמה פעמים העלו לי משפחה שכולם ואומרת צריך להחזיר גופות או צריך לעשות שלום, די, אל תקחו אותנו. אז הם עושים, לא, הוא לא אמר להוציא מחוץ לחוק. תראה, אם אני אגיד לך משהו, עכשיו אני אגיד לך משהו, למרות שאני גומר את הגרון שלי. יריב, תראה, אם מישהו הולך לחוץ לארץ, לאירלנד, ומלכלך על מדינת ישראל ומלכלך על חיילי צה"ל, על עדויות גם שאתה יודע שאין מאחוריהם שמות ואין אחרי מספר אישי, הם כולם נועדו, כאילו יש פה תעשייה, טיסות, הרצאות, כסף. אני כן, הנה אני אומר לך, מה שפה מסריח לי, אז גם לאם תרצו, מותר לעשות סרטון. נניח ואתה צודק, אתה לא צודק, זה חיילי טרור. רגע, אבל תן לי להזין סיום, יריב, דוברת השעות פה. באמת. זה סייני טרור, אני שואל, זה סייני טרור. אני נותן לה לא לסיים, יריב, אני נותן לך, יריב, אני... יריב, יריב, בחיית רבק, תן לו לסיים, אני מעלה להתפקח ביום ראשון, אני ואתה לבד, תן לו לסיים. דווקא אני חושב, אולי באמת התופעה החמורה, דווקא מי שהיה צריך להרים את הדגל הזה, זה השמאל הציוני. כי יש פה שמאל ציוני במדינה הזאת שחשובה לו. ודווקא הם, שהם לא עושים את ההפרדה לארגונים השתולים, לשוברים שתיקה ובצלם והמוקד להגנת הפרט, שמגנים על מחבלים, כן? המוקד להגנת הפרט מגנים על המחבלים שרצחו את משפחת אנקין ורוזן. גם חוננו מגנים על מחבלים, אתה יודע? חוננו? אבל בימים הולכים חוננו, בימים יודעים, במחנה הלאומי. תגיד לי, אנחנו מגבים, תגיד לי, יריב, אל תבלבל את המוח. פה מישהו מגבה את מי שחשוד בטרור יהודי? יריב, בסופו של דבר, אנחנו חוננו מגנים. יריב, אני מאוד מזדהה עם הטענה של אלון, שבסופו של דבר, מי שנפגע מזה, זה ארגונים כמו ארגונים שלך.
בדיוק, השמאל הישראלי אוכל אותה כי הציבור מסתכל והוא לא מפריד, הוא אומר שומרים שתיקת שמאל, אתם יוצאים להגנתם והם יוצאים ללכלך את מדינת ישראל. ושוב, אני לא יודע עבור התנן של מה, אבל דבר אחד בטוח, אם הם היו רוצים לתקן הם היו באים לשלטונת הצבא עם שמות, עם מספרים אישיים, ואני הייתי רץ איתך ביחד יד ביד כדי לטפל במי שפוגע. הם לא עושים את זה כי זה לא מעניין, אבל אנחנו חייבים לסיים, אנחנו נמשיך לדון בנושא בטח ביום ראשון וכולי. אלון שוורצר, אני מתנצל, ראש תחום מדיניות אם תרצו, יריב אופנהיים, מזכ"ל שלום עכשיו, וגם סליחה מהגרון שלי שאני פשוט מתעלל בו פרסומות. התוכנית בחסות